היי גייז, מה קורה? היום אני עושה סרטון שכאילו פעם היה ממש נפוץ ביוטיוב, ולאחרונה אני כאילו לא כל כך רואה סרטונים כאלה, אבל אני צריכה לעשות סדר, ואתם תמיד נורא נורא מתעניינות לגבי החדר הזה, החלל הזה, חדר צילום שלי. אז אני הולכת לעשות עכשיו, כאילו כבר הרבה זמן אני רוצה לעשות את זה. כשאתם בעצם רואים אותי יושבת כאן, אתם רואים אותי פה, אני יושבת פה, עושה את הסרטונים שלי, אתם לא רואים שפה יש את מגירות האיפור שלי, שאני ממש ממש צריכה לעשות בהם סדר. הקופסאות והדברים שם זה דברים שהזמנתי, כמו שראיתם, מזרה ועוד נעליים של עידן ודברים כאלה, שברגע שיפתחו הקניונים אני צריכה להחזיר דברים שאני כבר לא רוצה. יש לי כאילו כל מיני סקיות ודברים לא קשורים בחדר. השולחן הזה שאני יושבת עליו כבר פשוט נורא נורא מבולגן בפנים, ואני חייבת לעשות סדר. החדר הזה הוא כאילו חצי המשרד שלי, חצי חדר צילום שלי, וכאילו חצי וחצי, יכול להיות רק חצי וחצי. אז נגיד שליש חדר צילום, שליש משרד ושליש חדר אחסון שלי, כי כמו שאתם רואים אני מאחסנת פה את האיפור ועוד כל מיני דברים, והחדר הזה נוטה להיות בלגן נורא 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 מהר. עכשיו אני צריכה גם בלי קשר לעשות כזה declutter לכל האיפור שלי, כי יש לי שם מייקאפים שכבר לגמרי פגי תוקף ודברים סופר ישנים. אני יודעת שהרבה יגידו למה אני לא תורמת חלק מהדברים כאן, אז אני אגיד לכם מה, איפור שכבר נפתח אי אפשר לתרום, אני גם חלילה בחיים לא יעביר את זה אליכם, כאילו בהגרלות או דברים כאלה, כי יכול להיות שבאמת הוא כבר פק תוקף, יכול לעשות גירויים, הוא לא בסדר, אני לא מעבירה את הדברים האלה לאנשים אחרים, אני יודעת זה כאילו בזבוז, אבל זה הסיבה. דברים שהם במצב טוב, אני בדרך כלל מחפשת חברות או משפחה של מי רוצה את זה ממני, ודברים שהם סגורים ולא השתמשתי בהם, אז אני יכולה או לתרום או להגריל לכם, אבל לא נראה לי שיש פה יותר מדי שלא פתחתי. תמיד שואלים אותי את זה, אז הנה התשובה. אז סרטון קצת שונה, בואו נראה איך זה יזרום, אבל יאללה, בואו נתחיל. אין לי הרבה זמן היום, יש לי עוד שעה וחצי עד שאני צריכה לאסוף את כל הילדים, אז שזה לא הרבה זמן, אני אוהבת לקחת את הזמן שלי שאני עושה כאילו סדר. אז יכול להיות שהסרטון הזה יהיה גם בחלקים של כמה ימים, פרוס על כמה ימים. אבל יאללה, without further ado, בואו נתחיל. אוקיי, אני הולכת באמת להתחיל עם המגירות כאן, כאילו במגירות של השולחן שלי, כי יש פה כל כך הרבה דברים שאני באמת לא צריכה, וזה פשוט, כמו שאתם יכולים לראות, נהיה מה זה בלגן. יש לי פה מלא קבלים שאני לא יודעת איך לאחסן אותם. יש לי כאן מצלמות ישנות שכאילו זה נוסטלגיה, כי ככה התחלתי את ערוץ היוטיוב שלי פחות או יותר. זה כאילו, אתם חייבים לראות, זה אייפוד כל כך ישן, זה מ-2003 אם אני לא טועה, שאתם יכולים לראות הגרסה עדיין עם הגלגל, שאשכרה סובבנו פעם את הגלגל. Oh my god, it's so old. יש לי פה מלא ספרים שקשורים למצלמות שלי, של הדרכה וכאלה, שאני תמיד כשאני קונה מצלמה חדשה אני שומרת אותם, ובסוף אני לא עושה איתם כלום, אז החלטתי זהו, אני פורקת אותם, אני לא באמת צריכה אותם. מה זה? Oh my god, מה? יש לי פה רמקול? יש לי פה עוד אייפוד מיני. אני חושבת שזה מה שקראו לזה, אני כבר לא זוכרת. יש לי פה מצלמת ולוגים ישנה, דיסקים של סופטוור, של קנון. יא, הזניות האלה של בוז שלי, שכחתי מהם. יש פה עוד אייפון ישן, אני חושבת שזה 7 או 6 אייפון ישן. Oh my god, are you ready for this? Are you ready for this? אוי, הסוללה כאילו נגמר, תראו מה קרה לסוללה, נראה לי אני צריכה לזרוק את זה. נוקיה פאון. טוב, אז יש קופסאות מושלמות באיקאה עם חלוקה כזאת בשביל כל הקבלים, אבל בגלל שאיקאה זה סגור כרגע ואני לא יכולה גם לקנות את זה, אז אמרתי בינתיים אני אקח שקיות כאלה של זיפלוק, שהם גם של איקאה, not sponsored, I promise. וכאילו בינתיים אני פשוט אחלק את הכל לתוך שקיות כאלה, זיפלוק, כדי שיהיה לי סדר, ואחר כך יהיה לי פשוט קל להעביר את זה לקופסה. תראו מי הצטרפה אלינו. טוב, אתם חייבים לראות, סידרתי פה מה זה יפה, אז פה יש לי את המחברות שלי. זה המחברת הכי יפה. נכון, ופה יש לי
דפים. פה סידרתי הלפטופ שלי ועדשות ודברים כאילו לצילום וכרטיסי זיכרון וכאלה. פה יש חצובות, אלה הרד דיסקים, עוד דברים כאילו שקשורים לצילום, אבל סוף סוף המגירה הזאת מסודרת. ומה שאני הכי מרוצה מעצמי, המגירה הזו, זה הקבלים. אז זה כאילו הכל קשור למצלמה אחת, זה נגיד כל מיני כאלה ודברים קטנים שמתי פה ביחד, וכל מה שקשור לסאונד פה. עכשיו עוד לא אפילו הגעתי לצד הזה, אומייגאד. כל הצד הזה לקח לי שעה בדיוק לעשות 5 מגירות. מה הולך לקרות פה? יום חדש. וואו. עם אותה שותפה שעוזרת לי. עכשיו אנחנו עוברות בין כל העפרונות שלי. אתה חייבת לשמור את זה. הייתי חייבת לשמור את זה, למה? אנחנו עוברים בעפרונות ואנחנו בגדול מנסים להבין, אחד, מה עדיין פיגמנטי, כאילו מה עוד לא התייבש, שתיים, מה באמת אני אשתמש, כי יש לי, כמו שאתם רואים, יותר מדי עפרונות ובאמת לא צריך את כולם. מה זה? מה זה עפרון שאני כן רוצה? זה עפרון טוב, אני אוהבת אותו. הרבה ימים אחרי, אני סוף סוף סיימתי בחדר, זה מדהים שזה פשוט, לא היה מצב לשבת ולסיים את הכל ביום אחד, אז פשוט מצאתי את עצמי כל יום תופסת עוד מגירה ועוד מגירה, והילדים עזרו לי ובערבים ובסופש, והייתי יורדת לפה בלילה אחרי שכולם נרדמו, ועוד חצי שעה מסדרת עוד איזה משהו, אז זה ממש לקח לי כמה ימים. אז הסרטון קצת מבולגן, I know, אבל סוף סוף סיימתי. אני אראה לכם את המגירות עכשיו המסודרות. מיליון ואחד שאלות לגבי אלה בסטורי שלי. אלה האלקסים מאיקאה, יש לי פה 3, יש לי עוד אחד ששם בעצם אני מאחסנת מוצרים שהם חדשים לגמרי, או שזה סטוקים שקניתי או שזה יחץ שקיבלתי במחסן שלי. פה זה בעצם כל האיפור שפתוח ושאני רוצה להשתמש בו, אבל שזה בעצם לא האיפור היומיומי שלי, כי יש לי גם את האיפור היומיומי שלי למעלה בשירותים שלי, שם אני בעצם מתאפרת. זה פנים, זה עיניים, זה שפתיים. אז כמו שאתם רואים פה, זה לפי איזשהו סדר רגיוני, אז פה זה כל הפריימרים והפיקס פלסים ודברים כאלה. אז הפריימרים שהשארתי באמת זה הפריימרים שאני הכי אוהבת והכי משתמשת בהם, גם קרם לחוט נגיד לצורך העניין, אז יש לי כאילו של מק ואת זה של מקס פקטור שאני מתה עליו, זה של טאצ'ה אני לא ממש אוהבת אבל הוא יותר מדי יקר אז אני לא מעיפה אותו עדיין, כל אלה של מייבלין מעולים, ויש לי פה באמת אין לי הרבה פריימרים, אולי זה יראה לכם הרבה, אבל כל אלה פה זה סטינג ספרייז ופיקס פלסים. פה יש לי כזה של פנטי אחד שאני אוהבת, אחד של בובי בראון שאני אוהבת, טו פייסט, לנקום, מק, זהו, כאילו אין לי יותר מדי פריימרים, בוא נגיד את האמת, כאילו יחסית ליוטיוברית, כן, יחסית לאישה רגילה יש לי יותר מדי פריימרים. אלה הקונסילרים, גם פה אהבתי לא מעט, כל הקונסילרים שאני באמת אוהבת, אז יש לי טארט ונארז ופנטי וטו פייסט ומק והטושי קלה וההיילייטרים של מק ומייקאפ פוראבר, ופה יש לי של קולקשן, אתם זוכרים את אלה של קולקשן? אומייגאד, הם היו כאילו כולם לסטינג פרפקשן, כולם ממש אהבו אותם פעם ביוטיוב. זה בעצם קניתי באנגליה. מייבלינים, פה כל אלה כאן זה רק מהסוג הזה של הסטודיו פיקס קונסילר של מק, כי מק בעצם שלחו לי את כל הגוונים, אז זה נוח לי שיש לי אותם פה, גם אני משתמשת בהם על עצמי וגם נשים או בעיקר חברות שבאות אליי להתאפר, אז יש לי פה את כל הגוונים. אחר כך יש לי בעצם את מגירת המייקאפים, זה המגירה שהיה לי הכי קשה להחליט מה להשאיר ומה להעיף, אז יש כמה מייקאפים שתוך כדי שהתלבטתי שמתי אותם למעלה ואמרתי ממש בימים הקרובים או בשבוע הקרוב אני הולכת להשתמש בהם כדי להחליט אם אני עדיין אוהבת אותם או לא. אבל כל מה שכאן זה דברים שאני אוהבת או שבחרתי להשאיר מכל מיני סיבות. אז הלנקומים האלה אני באמת אוהבת לאפר איתם. הודה ביוטי הוא, אני לא אוהבת אותו, אבל הוא כאילו היה נורא יקר ואני מרגישה שלא נתתי לו צ'אנס מספיק.
אלה השייפ טייפים הם סבבה, הפנטי מעולה, הלמר הוא סבבה, הג'ורג'יו ארמאני הוא סבבה. תכלס כאילו המייקאפ שאני הכי אוהבת כרגע זה של השארלוט טלברי, אבל הוא למעלה כי אני משתמשת בו כל יום. אלה של בובי נהדרים, זה של סופטאץ' שאני ממש אוהבת. את כל אלה של האיט קוסמטיקס, אתם יודעים, הסיסי קרים אני אוהבת, את הסמש בוקסים האלה. עוד לא ממש יצא לי מספיק לנסות, אני עוד צריכה לשחק איתם. הבורן דיס ווי אני מאוד אוהבת של טו פייסט. ויש שם גם סטודיו פיקסים של מק שאני רוצה... שכחתי שיש לי אותם ואני רוצה לנסות להשתמש בהם שוב ולראות אם אני עדיין אוהבת. פה יש לי בעצם את הפודרות, אז פודרות בתפזורת, כמה פודרות דחוסות. מישהי שאלה אותי איך אפשר בעצם לדחוס פודרה שהיא בתפזורת, והשאלה, התשובה היא שאם אין לך מכונה מקצועית כמו שיש במפעלים, בגדול אי אפשר לעשות את זה. יש כאלה סרטונים שעושים את זה עם אלכוהול וכאלה, אבל עם פודרה זה פחות עובד. זה עובד כדי לתקן דברים שבורים, אבל לא לדחוס משהו שגם ככה היה גרוס. במגירה הבאה יש לנו בעצם, זה מגירת ההיילייט וקונטור הנוזלי מוצק רטוב, מה שנקרא, אז כל ההיילייטרים הם פה. כאן בעצם הסמקים. אני מודה, מאז שיש לי כאילו את הפלטות שלי, אין לי יותר מדי צורך בלקנות הרבה סמקים, אבל כל הסמקים שבכל זאת אני כן אוהבת, אז אלה כל הסמקים של מק. יש לי פה כאלה של בנפיט שאני אוהבת, כמה של YSL שהם אחלה, ה-Hourglassים הם ממש טובים, אז פה יש לי פלטה, פה יש לי פלטה קטנה של Makeup Forever, שאני הרכבתי עם גוונים שאני אוהבת, ופה Maybelline ועוד כל מיני, The Balm, Tom Fordים, אלה ממש ממש טובים, סורי, לגמרי הראיתי לכם עכשיו פשוט את הרגליים שלי, וכשאנחנו ממשיכים אנחנו מגיעים בעצם ל... הילייטרים וברונזרים. ואמיתי, פעם היו לי הרבה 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 יותר, וממש השתדלתי להעיף כמה שאני יכולה. אתם יכולים לראות שרוב ההילייטרים שלי פה הם או של בקה או של מק. יש לי פה כאלה של מילאני שהם טובים, Hard Candy, זה אחד שיש לי שנים, אני מתה עליו. אלה של אופרה כמובן נהדרים. בברונזרים, אז יש לי פה את Tom Ford ומרק ג'ייקובס, ו... Hourglass ואת זה של Physicians Formula שאני מתה עליו ואחד של גרלן. פה יש לי בעצם את כל הפלטות פנים. אז אלה פלטות שהן או של ברונזרים והיילייטרים או פלטות של סמקים. אז נגיד גם הפלטה של ג'קלין היל פה, כאלה של KKW, כאלה של מק, של הודה. Hourglass גם יש לי פה, איך קוראים לזה? אינגלוט של סמקים שהרכבתי. יש פה כאלה של סיגמה, יש את אלה של אופרה שהם ממש ממש טובים, אלה של מק. אז בעצם כל הפלטות. וכאן למטה, כמו שאתם רואים, באמת יש לי עוד מקום שזה נהדר. אז את הפרו פלט של אופרה של הפנים, את הפלטה הזו של סמקים שלי, של אלה סמקים בעצם של מק, שמה שנקרא I depotted ושמתי בתוך Z פלט לפני הרבה הרבה שנים. זה נוח שיש לי את הדברים האלה גם אם אי פעם אני אחזור באמת באמת לאפר באופן קבוע. אם הקורונה תיגמר גם אז בכלל. אז כשאנחנו עוברים לצד הזה של העיניים זה מתחיל באמת בריסים ודבק. אחר כך יש לנו באזור הזה, אתם רואים איזה סדר, וואו, אתם לא מבינים איך זה גורם לי להרגיש טוב. מסקרות שהן פתוחות ואני משתמשת בהן, אז כשאני בעצם באה לצלם פה סרטון, אני פשוט יכולה לגשת לכאן וקחת מסקרה. אז אלה מסקרות שאני באמת משתמשת בהן ושאני אוהבת. פה יש לי טולס, פינצטות ו... קוראים לכאלה? מחדדים וסלוטייפ לפעמים שצריך, או דבק לנצנצים, כאילו כל מיני דברים שימושיים. פה יש לי גם מספריים, פה בעצם הפינצטות, מעגל ריסים וכאלה. אלה בלוטינג פייפרס, לא יודעת, דחפתי אותם פה בינתיים כי אין לי מושג אם אני אי פעם משתמש בזה שוב. אייליינרים שחורים, כל הליקוויד אייליינרס. בטושים, ופה מאחורה זה בעצם כל המוצרי גבות שלי. תראו, אומייגאד, זה כזה כיף, תראו איזה מסודר וכיף זה. אז באמת עברתי בין כל העפרונות שלי וכל מה שהיה כבר יבש והייתי צריכה להעיף, העפתי. אבל באמת כל מה שפה זה דברים שאני באמת אוהבת ומשתמשת בהם. פה זה כל ה... או נצנצים כאלה, טופרים, כל מיני כאלה בסטיק, אני לא יודעת איך להגדיר לכם את זה. בגדול זה נצנצים וצלליות קרם שהם שימרים. פה זה כל האפרונות שהם
בעצם אבים כאלה, וזה כמו צלליות קרם, פשוט בצורה של עיפרון. וכאן בעצם יש לי אייליינרים בג'ל, אז כל הקייק ליינרס הצבעוניים הם של, וואו, איך קוראים לזה? או שכחתי. סובה, כן. אז מותג סובה, זה, הם קייק ליינרים, אז בעצם מרטיבים אותם ומקבלים את הצבע, אבל יש פה גם פה צבעים רגילים, כמו אייליינרים בג'ל בשחור. זה איילנר ממש טוב של טארט. במגירה הבאה בעצם עשיתי סדר בין מאחורה, זה כל האפקות והנצנצים, וכל מה שעוד לא פתחתי שמתי כאן. אלה דברים באמת יותר לאפקטים, גליטרים וכאלה, שפשוט עוד לא יצא לי באמת לעשות איתם דברים משוגעים. ופה זה בעצם כל הצלליות קרם, אז יש לי כאלה שהם מטים, שזה כמו בסיסים, כאילו כל מה שבסיס לעיניים. אז זה של טום פורד זה בעצם פריימר לעיניים, יש לי פה פריימרים, כל הבסיסים האלה של פי לואיז, גם הצבעונים, גם הלא צבעונים. הג'מבו פנסל של ניקס, מי שצופה הרבה זמן ביוטיוב בוודאי מכירה את המוצר הזה. אז הם בעצם כאן, ויש כאן גם את אלה נגיד של סטילה שהם מנצנצים. שזה, הם כאילו קרמים, אבל הם גם לא קרמים, אבל לא ידעתי איפה לשים אותם, שמתי אותם פה. יש גם משהו כל כך מספק כאילו לראות את המגירה מסודרת. את כל הצלליות הבודדות רציתי לעשות בצורה שכאילו אני אראה אותם, אז בעיקר אלה של מק, כי כשאני פעם הייתי מאחסנת אותם בעמידה, ואז רק רואים עיגול שחור ולא יודעים מה יש בפנים, אז פה זה בעצם מאפשר לי בקלות כאילו לבחור אותם. כאן יש לי צלליות בודדות של בובי בראון, של ברברי, של נארס, זה גם של מק, אבל פשוט יסתדר שם. ומאחורה שם יש לי את כל אלה, ההפקות של לוריאל שאני מת עליהם, נראה לי הם כבר פחות עושים אותם, נכון? נראה לי זה פחות. ונגיד, ממש בקלות אני יכולה פשוט להוציא את זה ולהניח אותו פה, ואז אני יכולה בקלות גם להגיע לצלליות בודדות ששמתי פה מאחורה. ושוב, השארתי באמת עוד צלליות שאני כאילו ממש אוהבת, נגיד כמו אלה של מקיאז' או אלה של מילוקה, שהשארתי אותם, האמת אני פחות אוהבת אותם, אבל השארתי אותם למטרה שאם אי פעם אני רוצה לעשות סרטון באמת רק עם מוצרים מהפארם או משהו כזה, אז כאילו שיהיה לי, כי שוב הקולקציה הזו היא אמורה לשמש אותי גם לסרטונים, לא רק לשימוש עצמי כמובן. פה זה בעצם כל הפלטות הקטנות, אז כל אלה של צלליות של טום פורד וכל הפלטות הקטנות הרביעיות האלה של מק, של קולקציות בעבר שמאוד אהבתי, אז נגיד הצ'רי בלוסם, ריאנה, איך קוראים לו? זה של, זה מריה קרי נראה לי, או אלה מריה קרי, זה של פטריק סטאר, רביעיות של איל מקיאז', רביעיות של ג'ייד שאני מאוד אוהבת. גם יש לנו פה פלטות כאלה, נגיד זה של נטשה, אלה של בובי בראון, אז כאילו הפלטות הקטנות יותר נקרא לזה. ופה כבר יש, אנחנו מגיעים כאילו למגירות של הפלטות הגדולות של האיפור, של הצלליות בעיקר, אז יש לנו את מק ואת הודה, ג'קלן היל וזואיבה, ויש לנו פה את KKW ומק, ואיך קוראים לה? קאט ון די שהיה, ונטשה, וג'פרי סטאר, וטו פייסט, וכל האורבן דיקייז, הנקדים, זה פשוט עוד פלטות. כל מיני רנדום פלטות שאלה לא נכנסות בעמידה, אז אלה בעמידה, כל מיני כאלה של אופרה כאן, כל מיני פלטות של פעם שאני פשוט נורא נורא אוהבת ורציתי לשמור אותם, למרות שאני לא ממש משתמשת בהם בתדירות גבוהה, או אפילו נגיד הפלט הזו נראה לי לא השתמשתי כבר הרבה זמן, אולי שנתיים לפחות. אבל בכל זאת. ובמגירה התחתונה בעצם כל הפלטות הגדולות מאוד שלא יכולות לעמוד, אז יש לי את כמובן את הפלטה של ג'יימס צ'ארלס ואת הפלטה של ג'קלן היל שם הגדולה, וכל מיני פלטות באמת מאוד מאוד גדולות של אופרה, זי פלטס וכולי, מורפי, בי-אייץ', you know. עכשיו אתם רואים, השידות האלה הן טובות, אבל קורה משהו נורא מעצבן שמשהו נופל מאחורה, פשוט אתם רואים זה לא נסגר עד הסוף, זה קרה לי פה ופה, וזה נורא נורא מעצבן, כי כדי להוציא את הדבר הזה ממש צריך לפרק את כל השידה, ואני מחכה שעידן יעשה לי את זה. אז האם אני ממליצה עליהם? עדיין כן, אבל שתדעו שזה כאילו בכל זאת לא הדבר הכי מושלם. אבל זה פתרון יחסית לא יקר לאחסון של איפור. פה הגענו באמת לשפתיים, ויש לי פה את כל האפרונות, שכמובן גם פה עשיתי קצת סדר, כל מה שהיה יבש העפתי.
במגירה הראשונה העדפתי לשים אודמים שאין לי פשוט משפחה שלמה שלהם, אבל זה אודמים שאני מאוד מאוד אוהבת. אז אני מאוד אוהבת את האודמים של ג'ייד, של מייבלין ושל רימל. אז נגיד יש לי פה כאלה, אז פשוט אודמים, זה מצחיק, כי דווקא באודמים אני הרבה פעמים נוטה לאהוב יותר את אלה מהפארם, כי אלה שהם לא מהפארם הרבה פעמים פשוט מייבשים את השפתיים משום מה. זה מגירת מק, אני קוראת לזה. אז מעבר לזה שכאן יש לי את הדבר המסתובב הזה שזמנתי, וואו, אני כבר לא זוכרת, קוראים לזה Zara Beauty. הזמנתי את זה נראה לי מאמזון, כאילו לפני 8 שנים. אז פה זה גם מלא באודמים של מק, אבל יש לי את המגירת מק, אז פה יש לי את הרטרומטים, ואודמים רגילים. אלה אודמים, הרבה מפה הם כאילו קולקציות וכאלה, שנגיד לכם את האמת, הרוב אני כנראה לא אשתמש, אבל אני אוהבת לשמור אותם. וגלוסים של מק, שאלה אני כן משתמשת בהם, למרות שהם כל כך דביקים ולא נעימים. פה בעצם יש לי את ה... חילקתי לפי אריזה, אפשר לקרוא לזה. אז נגיד, פה יש לי את אלה של קליניק, קלר פופס שאני אוהבת, וגם את אלה של קליניק שאני מאוד אוהבת, ובובי בראון, וגם אלה של בובי, ואלה של ז'ואי, והסופט מאט ליקוויד ליפסטיקים של פלורמר, אני ממש אוהבת אותם. ואת אלה של איב סן לורן, ואת כל האודמים הזהובים של אסטי לאודר. רגע, אני אוציא כדי להראות לכם פה. אז יש לנו אותם, ויש לנו פה כאלה של לנקום. אז נגיד, אפשר לקרוא לזה היי-אנד. כן, ה-high-end אודמים שלי, למרות שהם לגמרי לא הפייבוריטים שלי. ופה יש לנו גם את כל ה-Vivid Matte Liquids של מייבלין, יש לי פה מלא, ממש את כל הגוונים, אני מאוד אוהבת אותם. את הגלוסים האלה של בובי בראון, שהם גלוסים עם פיגמנט, הם בעיניי יותר מוצלחים משל של מק. יש לי פה כל אלה של מייבלין שהם ה-Super Stay Matte Ink. אז יש לי כאלה שהם גם אפילו לא פתחתי עדיין, אני באמת צריכה להשתמש בהם. פה יש לי כל מיני גלוסים, פשוט מורבב כזה. ופה יש לי את כל ה-Lime Crime, ג'פרי סטאר, ושני אודמים של דיור שהם בגוונים סופר מיוחדים. שמתי אותם עם ג'פרי ועם Lime Crime, אתם רואים, בצבע סגול והשני בצבע ירוק. הם של דיור, איזה מפתיע, נכון? אני אגיד לכם מה, אני קניתי את הליפסטיק הזה, שהוא אפור סגול כזה לפני שנים, כי תמיד רציתי משהו כזה שיקרר לי את האודמים, ומפה בעצם התחיל המחשבה הראשונה לקוקו מהמותג שלי, על גוון שפשוט מקרר גוונים אחרים. אוקיי, נמשיך. פה יש לי ליקוד דיפסטיקים, אז פה זה כל האופריים, אז יש לי גם באריזה החדשה וגם באריזה הישנה. יש משהו קצת מעצבן בליקוד ליפסטיקים שהם נהיים דביקים כזה מבחוץ, אז הייתי חייבת לשים אותם בתוך כזה שזה לא ילכלך בעצם את המגירה. ופה יש לי קלר פופ וקלרד ריין ואנסטסיה וקיילי וקיי-קיי-דאבליו וליקוד ליפסטיקים שהם סבבה, אבל הם כולם נורא נורא מייבשים את השפתיים, אז אני משתמשת בהם רק כשאני באמת באמת צריכה. אני פחות אוהבת ליקוד ליפסטיקים. ופה זה די ריק, אני עוד צריכה למצוא לזה, כאילו זה כיף לי שיש מקום מחסון. פה זה גם ריק, ופה זה גם ריק, ופה סתם זרקתי את זה פה בינתיים, אבל זה משהו לעשות קעקועים, סט קעקועים. אז ממש ממש כיף לי שגם בסוף יש לי גם כמה מגירות ריקות. יש לי פה מין דבר חמוד כזה שאפשר כל יום או מתי שרוצים להחליף 52 ציטוטים פמיניסטים כאלה, אז שמתי פה she believed she could so she did. ואז אם ממשיכים בחדר יש בעצם את ה... שידה שאתם רואים מאחורי כל הסרטונים שלי, שפה יש לי כמובן את הפלטה שלי ואת הבוסם שלי וגם את הפלטות שלי. יש את הספר של שנל שאייל נתן לי במתנה, אני מתה על זה ברקע של הסרטונים. שרון הביאה לי את אלה ליום הולדת, שיש לנו פה את אנה וינטר ואת קוקו שנל. יש שם תמונה שלי ושל עידן, ופה למטה זה כל הספרים שלי של הלימודי תזונה וספרי בישול כזה של קיטו ופלאו ודברים כאלה. וכשאני בעצם בחדר, אז זה מה שאני רואה, יש לי את כל התאורה, את כל המצלמות שלי, את המיקרופון והכל. פה מתחת יש לי את הזוקה שלי של מק, פה בפנים יש לי איפור מקצועי, זה מוכן בשביל איפורים שאני עושה
כשאני מאפרת קלות ודברים לאירועים וכאלה. פה על השולחן בעצם שמתי פשוט אודמים שיהיה לי נגיש, אודמים שאני פשוט נורא נורא אוהבת ומשתמשת בהם כל הזמן. אז יש כזה אודם אחד של לנקום, כמה אודמים של טום פורד, אחד של לנקום, אחד של רבולושן. במגירה פה הראשונה יש לי דברים שימושיים כשאני מצלמת סרטון, אז יש לי כמה ספוגיות ספר, יש לי כזה מסיר איפור, מנקה מברשות, דברים כאלה, וכמובן את הפלטות שלי שיהיה לי מנוח, אז גם את הגיים צ'יינג'ר וגם את שני הנובריינרים אם אני רוצה להשתמש בהם בסרטון. יש לי פה עודם אחד, איזה גוון זה? סופיה. אמור להיות לי פה שלושה. במגירה השנייה שמתי מוצרים שאני רוצה, שאו ששלחו לי או שקניתי ואני רוצה להשתמש בהם כאילו בזמן הקרוב, אז כדי שאני לא אשכח שמתי אותם פה. אני רוצה לעשות איזה IG TV או משהו כזה כאילו עם אלה של סוקו, גם עם הסרום וגם עם הרוז קורץ פיישל מסאז' סט, כי זה באמת מתחבר מאוד לרולר שלי ובא לי לנסות אותם, את הגואשה וכאלה. אז בקיצור שאני לא אשכח, וגם זה סופר פארם הוציאו את הבראו סטיילר ואת הליפ אנד צ'יק סטיין. זה נורא מצחיק אותי שכולם מוציאים את אותם מוצרים כאן בארץ, כנראה שכולם מיוצרים באותם מפעלים וכנראה שזה אותו מוצר, אבל בכל זאת אנחנו ננסה את זה. ופה יש לי רק, איזה כיף. פה יש לי דברים שאני שומרת לי לסרטון שאני מתכננת, אז זה כל פעם שיש לי איזה משהו בשביל הסרטון אני פשוט שמה פה. ובמגירה האחרונה יש לי כאילו ניירת ותפסים של דברים חשובים שאני צריכה. אוקיי, זה מתחיל להיות הסרטון הכי ארוך ever, אבל הבטחתי לכם שאני אראה לכם קצת על מה החלטתי להעיף. אז יש את הביצ'ינג בודי הזה ששלחו לי עוד בקיץ. זה כזה, שלחו לי את זה, אני פשוט נורא לא אוהבת אותם. לא אוהבת אותם. באופן כללי אני לא אוהבת מוצרים שמעודדים אנשים להיות בשמש. בגדול. וואו, זה כבד. איפור זה הדבר הכי כבד שיש. אז בגדול יש לי שקית גדולה עם מלא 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 דברים שהם כבר באמת לא טובים. אלה הליקודים של ג'ורג'ו ארמני. יש לי אותם שנים ואני לא משתמשת בהם. הייתי משתמשת בהם לאיפורים מקצועיים שלי. אני לא כל כך אוהבת אותם, הם זזים, הצבעים נורא נורא ורודים, הם לא יפים. בגדול אני לא אוהבת אותם. וכל פעם בגלל שזה ארמני וזה יקר, הייתי שומרת את זה והייתי אומרת, טוב אולי, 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 ואני שמה לב שכבר 4-5 שנים עברו ולא נגעתי בהם. אז הם בטוח כבר פג תוקף ומלאי בחיידקים, אז הם הולכים. שאלו אותי גם לגבי תוקף, איך יודעים מתי מוצר הוא פג תוקף. אז על כל מוצר ממש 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 בקטנה כתוב כמה התוקף שלו מהרגע שפתחתם אותו. אין תאריך, זה לא כמו באוכל שנגיד יהיה כתוב 26 לנובמבר 2021, זה לא עובד ככה, זה כאילו מהרגע שפתחתם את זה. אז נגיד אני יכולה להראות לכם לצורך העניין פה על המוצר הזה, אני מקווה שאתם רואים את זה. אז פה יש את הסימון הזה, אז פה לצורך העניין כתוב 24 חודשים, אז מהרגע שפתחתם והשתמשתם 24 חודשים זה פחות או יותר התוקף. מוצרים שהם אבקתיים, אני לא חושבת שצריך להקשיב בדיוק בדיוק ל-24 חודשים. אתם בגדול צריכים לשפוט על פי איך זה נראה. אם זה נראה לכם ג'יפה, אז תזרקו לפני. אם זה נראה לכם עוד בסדר, כמו המוצר הזה, שלמרות שהוא פתוח אצלי הרבה יותר מ-24 חודשים, אני חושבת שהשתמשתי בו פעמיים, שלושה. אז בעיניי הוא כאילו, הוא נראה כמו חדש. הוא ממש, לא, כמעט ולא נגעו בו. אז זה לא שהוא פג תוקף, אני פשוט מוצאת שאני לא ממש משתמשת בו, כי יש מוצרים שאני אוהבת יותר, ואני לא אוהבת לשמור דברים סתם. גם לצורך העניין הפלטה הזו של אופרה, אני חושבת שהמוצרים בפנים נהדרים, אבל פשוט לצורך כאילו להתנקות מדברים, כל מה שלא ממש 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 במצב נהדר אני מעיפה. וכמו שאתם אולי יכולים לראות, כאילו הברונזר כבר יש עליו קצת שכבה של כאילו מהשומן של הפנים, אז זה קצת כזה ג'יפה, נראה לי שכנראה הגיע הזמן. יש מוצרים כמו זה של אילמאסקה, שזה היילייטר ששילמתי לו מלא כסף ופעם אהבתי אותו, אבל הוא פשוט, הוא לא כזה טוב, בואו נגיד את האמת. יש לי היום היילייטרים הרבה יותר טובים שאני אוהבת ואין סיבה לשמור את זה. מלא מוצרי שפתיים, כל זה מוצרי שפתיים
שבאמת פשוט ישבו פה במגירות שנים על גבי שנים ולא באמת השתמשתי בהם. מלא ליקודים כאלה של בורז'ואה שבאמת אני אוהבת אותם, הם מעולים, אבל רק המחשבה שזה יושב לי, זה ישב לי גם בארגזים בזמן שעברנו דירה, ואז מאז שעברנו דירה אנחנו כבר 3 שנים בבית הזה. אז בוא נגיד שאם מאז שנכנסנו לבית לא נגעתי במוצר הזה, ועוד לפני זה זה ישב שנה שלמה בתוך ארגזים, אז במינימום 4 שנים לא נגעתי בו, זה ג'יפה, אני צריכה לזרוק. אז בגדול כל המוצרי שפתיים שאמרתי לעצמי, אם לא נגעתי בהם מאז שעברנו לבית הזה, הם הולכים. כל מיני פריימרים של טוני מולי שאני באמת פשוט לא משתמשת בהם, אפקות של גאיה, מינרל פאונדיישן, שוב, חושבת שזה מוצר נפלא, אני פשוט אחת שקצת לא משתמשת בזה ביום יום, אני שמה לב. המוצר הזה של בובי, שזה סומק, הוא טוב. תשמעו, כשיש כמות כזו גדולה של איפור, אי אפשר להגיע להכל. ואני חושבת שבסופו של דבר, מה שכאילו לא נוגעים בו, זה מראה שאני לא באמת אוהבת אותו. האמת שזה מוצר טוב, אולי זה אני לא אתן. פודרה של MAC, המינרליזד פאודר, האמת שזה טוב, אני אשאיר את זה. אבל ההיילייטר וברונזר של רבולושן, הם במצב נהדר, הם חדשים לגמרי, אבל אני פשוט לא כל כך אוהבת אותם. אז נגיד זה מוצר שאני אשאל, כאילו אני לא מעיפה את זה כמובן, אני אשאל עם מישהי רוצה, חברה, אחות, whatever. שוב, אני לא יכולה, אני יודעת שאתם תרצו, אבל אני לא יכולה להעביר לכם, אני יודעת, אבל חס וחלילה, אם היה קורה לאחת מכם משהו בגלל מוצר שאני עברתי לכם, אני לא הייתי באמת יכולה לחיות עם עצמי, אז אני לא לוקחת את הסיכון שתקבלו פסוריאזיס, או לא יודעת, כל מיני מחלות עור, או אלרגיה, או בקטריות, או לא יודעת מה ממני, אז אני ממש מתנצלת, אני יודעת, זה כאילו נראה נורא, אבל אני לא יכולה לחלוק את הדברים האלה איתכם, רק מה שחדש באריזה וסגור. מסקרות ישנות, צלליות קרם שהתייבשו, נגיד מילוקה, שוב, אני חושבת שיחסית למילוקה זה מוצר טוב, אבל האם אני משתמשת בו? לא, כי כבר יש לי את ההצללה או שלי או של מותגים אחרים שאני פשוט אוהבת יותר. או, הנה, נגיד דוגמה של מוצר שכבר רואים שהוא כבר לא בתוקף, כאילו הוא פשוט נראה ג'יבה. רואים שיש עליו חיידקים. אז זה פודרה של ארמני שאני מאוד מאוד אהבתי והשתמשתי בזה מלא כמו שאתם רואים, ואתם יכולים לראות שיש לזה מין שכבה של ג'יפה. אז מבחינתי כל מה שיש עליו שכבה של ג'יפה לא נשאר. נגיד זה, וואו, זה נראה לי מוצר חדש לגמרי. נראה לי השתמשתי בזה אולי. לא נראה לי השתמשתי בזה אפילו. פלטה של מילוקה ש... אני פשוט לא, אני יודעת שאני לא אשתמש בזה. אני יודעת, כי יש לי פה מוצרים אחרים שאני פשוט, אני לא אגע בזה, זה אחלה מוצר, אני פשוט לא אגע בזה, כאילו יש לי באמת כמויות. אני מעדיפה לחלוק את הדברים האלה עם חברות ועם משפחה, אני בטוחה שקים או מיה או מישהי בסביבה שלי תשמח לקבל אותם. כמובן שגם תוך כדי שסידרנו פה, ליה ואריה פשוט גנבו חצי מהדברים שנכנסו לשקית. אני באמת, אני מעדיפה שהם ישחקו עם זה. אני לא בעד איפור, כל הטוי מייקאפ הזה, כאילו האיפור שמוכרים לילדים הוא בדרך כלל מורכב ממוצרים, לא, ממרכיבים ממש ממש גרועים. פה לפחות אני יודעת שהכל בסדר, עבר את משרד הבריאות, אין פה דברים כאילו סופר בעייתיים, אז אם הם כבר ישחקו עם איפור, אני מעדיפה שזה יהיה איפור איכותי שלי, משל שימרחו על עצמם את הדברים, את הגלוסים האלה עם הנצצים בתוך ה... פלטות האלה של הילדים, שזה פשוט נראה כבר... You know what I mean. אז זהו, זה הכל הסרטון המוזר הזה. אני לא יודעת אם נהניתי מזה או לא. אני כאילו, אני מתה לראות כזה. אני אוהבת את זה ממש, ארגון וסדר וקולקציות איפור וכאלה. זה קצת old school, הרבה זמן לא יצא לי לעשות. אם אהבתם, לא לשכוח ללחוץ לייק, ואנחנו נפגש בסרטון הבא. Love you guys! Bye!